חופרים יהודי, הרב אורי זוהר, זה לא קשור לנו, זה סתם עצה. אתה תגידו להורים שלכם, הם חופרים, וזה בקטנה, אל תגידו להם אישית, תגיד אבא, לימדתנו שאסור לחפור. כמו שהרבה ההורים שהילדים שלהם קצת לא בדרך, אז מה אומר? חבר'ה, אל תראו אותו ככה. אני מאמין בך, אתה עוד תהיה צדיק. אתה עוד תהיה הכי צדיק בכולם. ואתה שבאים אנשים, אל תראו אותה כדה, הבן שלי נשמה טובה, אחלה כמה שנראה ככה, נשמה טובה, שם ישור אותה. הוא יפתיע. הוא מת להרוג את האבא, עזוב את הלכי. מה זה בושה, אתה עושה את הכיתה טיפולית? זה פוגע, הוא עוד יהיה צדיק. הוא עוד יפתיע את כולם, ידע. סיפרת לכם פעם, הייתה איזה שחת בחורה שלא התחתנה בגיל 28. הייתה איזה דודה אחת מבוגרת, כל פעם שהיה אירוע, נו מה איתך, יאללה, בקרוב אצלך, יאללה, בספחות עשר, בקרוב אצלך. היא התעצבנה, יום אחד הייתה הלוויה של איזה סבתא, הילדה באה לסבתא ההיא, אמרה לה, נו מה איתך, יאללה, בקרוב אצלך, יאללה, בקרוב אצלך. מאז יפסיק, ברוך השם. רבו ישראל, רבו ישראל, תקשיבו טוב, רבו ישראל. אמר הרב אורי זוהר, אתה צריך לאהוב את הילד שלך, בגלל שהוא הילד שלך. לא בגלל שהוא יהיה צדיק, ולא יפתיע. היי, רצית שיהיה הרב עובדיה, בסוף יצא עבדאללה? לא נורא. רצית שיהיה סטייפלר, בסוף יצא ספיידרמן? לא נורא. אתה אוהב אותו, למה? ככה, זה הבן שלך. יתרו אמר לו, משה רבנו, נשמע טוב, אתה יודע למה חזרתי בתשובה? בגלל שכמה שאתה דוס, אתה המנהיג של עם ישראל, אתה זורם. יתרו אמר, אני אוהב רבנים זורמים. זה מה שהולך היום. ודרך אגב, זה גם הבר מצווה שלי ביתרו, זה לא סתם. זה מה שהולך היום. זה הרבנים שהולך היום. רבותיי, אני אוהב רבנים. דיברת איתי כמו חבר. אומר, אתה יודע למה אני בא אליך? כי תמיד התנהגת אליי כמו חותנך יתרו. לא הסתכלת עליי כמו איזה כומר שהייתי עבוד אזורי. הסתכלת על הנשמה שלי שאני משפחה שלך, אתה אוהב אותי, כי רבת אותי! וואי וואי, איזה וורד יפה, איזה וורד יפה, איזה וורד יפה. חבר'ה, קיבלתם מלא ממתקים על הדרך, כי אני עוד הגעתי למסר וקיבלתם כאלה ממתקים. כאילו מי שרושם, יש לו היום קלסר.